יש לנו היום מעל 4,000 משרדי עורכי דין שעובדים איתנו בארץ. אני מנכ"ל משותף בחברה בשם עוד גנית. מתעסקים בתחום של פתרונות תוכנה לעורכי דין, מחלקות משפטיות. אנחנו מפתחים פתרונות, מוצרים ושירותים לתחום המשפטי, לאו דווקא משרדי עורכי דין, זה גם יכול להיות מחלקות משפטיות, מחלקות גבייה בכל מיני ארגונים. יש לנו היום מעל 4,000 משרדי עורכי דין שעובדים איתנו בארץ, ויש המון בקשות לאורך הזמן לכל מיני שינויים ושיפורים וכל מיני צרכים חדשים שנוצרים, והלקוח משלם את השכירות החודשית או את השירות, נהנה מכל מיני שיפורים כל הזמן. מה תפקיד המנכ"ל בחברה כזאת? תראה, קודם כל אני מנכ"ל משותף, יש לי עוד שותף, דן אשוח. תפקיד מנכ"ל בחברה כזאת זה בעיקר באמת לראות לאן הולכים, וצריך לתת את הכיוון האסטרטגי של החברה. למרות שאני גם חייב לומר לך שיש לי איזשהו צד שעדיין אוהב לשבת גם hands on ולפתח, בטח ובטח עכשיו עם הדברים המעניינים